נלמד איך אנחנו מסנכרנים יומן ומוסיפים את הבוט לישיבות שלכם באונליין. אז אפשר לסנכרן יומן כמו שאתם רואים כאן, להתחבר ליומן גוגל או מייקרוסופט, ובעצם בצורה הזאת כל הפגישות שיש לכם ביומן פשוט יופיעו כאן בצורה נוחה. כדי להזמין את הבוט לישיבה ניתן ללחוץ על הסמל של המיקרופון האדום כפי שראיתם. במידה וזימנתם את הבוט לפגישה שיש לכם ביומן, הוא יעלה אליה גם אם אתם לא עליתם. אפשר לשנות את התצוגה ליום, שבוע או חודש, ובעצם לזמן את הבוט לפגישות בעתיד. במידה ואתם רוצים, אתם יכולים פשוט לזמן את הבוט בתור עוד משתתף. יש לכם את הכתובת מייל של הבוט האישי שלכם, מעתיקים אותה כפי שראיתם עכשיו, ומוסיפים אותו לפגישה, ממש כמו שמוסיפים כל בן אדם. זוהי בעצם דרך נוספת לזמן את הבוט, אפילו לא חייב לסנכרן את היומן בשביל האופציה הזאת. אופציה נוספת היא להעתיק את הקישור כפי שראיתם עכשיו, ולהדביק אותו דרך האייקון הזה עם המצלמת וידאו. שמים כאן את הקישור של הפגישה, לוחצים אישור, והבוט מיידית יבקש לעלות לפגישה. נגענו כאן בשלוש אופציות. כעת ניתן גם לראות איך אנחנו עושים את זה מבלי שהיומן מסונכרן. אפשר לשים כאן את הקישור כפי שעשינו לפני הרגע, או כמובן להעתיק את הכתובת מייל של הבוט שלכם ולהדביק אותו בפגישה ובעצם לזמן אותו כמו עוד משתתף. שימו לב איך זה נראה כאשר אנחנו נכנסים לפגישה. יש כאן בוט שלכם, של סאמיט, שרוצה לעלות לפגישה. מאשרים אותו כמו שמאשרים כל בן אדם, ואתם רואים שהוא עולה וממש רואים אותו כעוד בן אדם בפנים.